שלום לכולם, מדבר ברק מפורטל טכנאי מחשבים, פורטל מקף PC.com. היום אני רוצה לדבר איתכם על אבטחת מידע, גם במחשב וגם בחיים מבלי קשר למחשבים. אז פה כתבתי מאמר מה זה בכלל אבטחת מידע. אתם יכולים לקרוא אותו, אם ב... אתם לוחצים על מאמרים ומדריכים, יש פה המון מאמרים ומדריכים שכתבתי. אתם יכולים לקרוא מה זה בכלל אבטחת מידע. אני לא אעבור איתכם על כל המאמר, אלא אני אעבור איתכם על המאמר אחר, שזה סוג של סקירה כללית על מה שהכנתי. אז קודם כל, מה זה אבטחת מידע? אבטחת מידע במחשבים זה... אם אנחנו נחלק, אם אנחנו נחלק את המילה אבטחת מידע, אז זה אבטחה לאבטח את המידע. יש לנו מידע. גם במחשבים יש מידע, גם בחיים. האישיים, ללא שום קשר למחשבים, יש לנו מידע. מה זה מידע? כל דבר שהוא בגדר מידע, כמו מכתבים, כמו דברים שאנחנו כותבים, אפילו, אפילו הפתק שאנחנו רושמים את, ה... את מה שאנחנו הולכים לקנות בסופר, זה גם מידע. כל דבר שהוא בגדר מידע. אז עכשיו אני אציג בפניכם שתי דברים בקשר למחשבים, שזה אבטחת מידע במחשב וזה אבטחת מידע בחיי היום-יום. אז אבטחת מידע במחשב. קילוגר, מה זה קילוגר? קילוגר זה תוכנה שמופעלת מרחוק, ששומרת את ההקלדות ושולחת אותם, ושולחת אותם למפעיל אה, הווירוס. עכשיו קילוגר יכול גם להיות דבר טוב. איך הוא, איך הוא יכול להיות יותר? איך הוא יכול להיות טוב? אם יש לכם ילדים ואתם רוצים לשמור עליהם מפני הסכנות האהובות ברשת, כמו מפני פדופילים וכל מיני דברים דומים, אתם יכולים אה, לשמור על הילדים שלכם על ידי התקנת תוכנה מחברות גדולות, לא סתם תוכנה שאתם מוצאים ברשת, אלא מחברות גדולות, מאתר רציני, מכובד, ואתם יכולים להתקין את התוכנה וכמובן לקבל את כל הלוג של ההקלדות שקילודו במחשב. כלוג, זאת אומרת כדו"ח. אתם בסוף היום שהילד ישב במחשב, אתם יכולים לראות כל מה שהוא כתב. כדי לראות שבאמת הכל תקין שם ואין שום אה, בעיה. כמובן, שוב אני חוזר ומתריע. לא להוריד סתם תוכניות קילווגר לא מכל את מיני אתרים מפוקפקים, כי יש הרבה אתרים שדווקא כשאתם מורידים מהם, אז יש עם זה עניין ויש עם זה בעיה, כי אתם יכולים לחטוף את הווירוס וכל מה שהילדים הקלידו, כל מה שאתם תקלידו, שזה הכל, כמו סיסמאות לחשבון בנק, אם נכנסתם לאינטרנט, לחשבון בנק באינטרנט, כמו כל דבר, אפילו למייל יכולים להיכנס לכם. ברגע שיש דוח של כל מה שהקלדתם במחשב, יש עם זה בעיה. אבל אם התוכנה היא חוקית והתוכנה היא טובה והתוכנה היא נקנתה, אין שום בעיה. אני עובר לסעיף 2. תוכנות שמצלמות את המסך. ראינו לפני כמה ימים שיצא וירוס פלייים ששהה ברשת. למעלה משנתיים. תוכנות שמצלמות את המסך זה למעשה תוכנות שעל כל פרק זמן מסוים עושות צילום מסך. ממש פרינט סקרין מצלמות את המסך, כמו שהוא. התוכנות יכולות לצלם את המסך כל דקה, כל חמש שניות, כל שנייה ואפילו פחות משנייה. ולשמור את זה כקובץ זיפ רר ופשוט לשלוח את זה למפעיל לזה שהתקין לכם את התוכנה. יש תוכנות שמקיפות גם קילוגר וגם תוכנות שמצלמות המסך שהן תוכנות אבטחה למאונד שנשמור על ילדינו זה בסדר? עוד פעם, כל עוד שקניתם את התוכנה והיא חוקית והיא קשרה והכל טוב ויפה והיא נקנתה ממקום שהוא טוב לא מאתרים מפוקפקים שסתם הורדתם כי רציתם להתנסות ודברים דומים דבר שלישי, תוכנות פיצוח סיסמאות יש הרבה תוכנות שמפצרות את הסיסמאות בין אם זה מיילים או כל דבר אחר צריך להיזהר, צריך לבחור את הסיסמה שלנו שתהיה סיסמה טובה. לא כמו דוגמה של הסיסמאות... נקודם נראה לכם. לא סיסמאות כמו... אני מקווה שאתם רואים יותר טוב. לא סיסמאות קלות לניחוש כמו 1, 2, 3, 4, 5, 6, או 24680, או ABCD-EFG וכדומה. כמובן שזה, אני, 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 קורא זה, אני קורא לזה סדר קושי הניחוש. למה? בגלל שככל שהסיסמה היא, היא קשה יותר, אז זה יותר טוב לכם. ככה קשה יותר לפצח אותה. שליטה מרחוק, יש גם תוכנות שאפשר להשתלט על המחשב שלכם מרחוק, זאת אומרת שאתם משאירים את המחשב, פשוט הולכים לעבודה, והמפעיל של הווירוס יכול להיכנס אליכם למחשב. כמובן, כל עוד יש לכם השלושת-ארבעת אלמנטים הללו, סליחה, שלושת האלמנטים הללו, קילוגר, תוכנות שמצלמות את המסך ושליטה מרחוק זה כל עוד שיש לכם במחשב וירוס או ספיור, או תיכנסו, תקראו לזה איך שאתם רוצים וכל עוד שהוא מופעל. אם הוא לא מופעל, אין בעיה. אבל אם הוא מופעל ויש וירוס, אז יש עם זה בעיה. לרוב, כולם מופעלות בצורה אוטומטית, למעט וירוסים מסוימים. כמובן גם יש שכפלות עצמן ושולחות את הוירוס לחברים שלכם בין אם זה במייל או ב... בתוכנות מסרים מיידיים וכל דבר אחר 5. אבטחת מידע ברשתות חברתיות ופריצות המידע שהולכת שמה. אבטחת מידע ברשתות חברתיות. יש לכם חשבון משתמש, לא משנה באיזה רשת חברתית. יש שם מידע. כל דבר שהוא מידע, הוא חשוב. עם הרבה מידע אפשר להרכיב פאזל. זאת אומרת שאם יש לכם אה, שם בן אדם, שם האדם, שם משפחתו, שם, אה, תאריך לידה שלו, תעודת זהות אולי, קישור לאתר או לטלפון או פלאפון או מייל או כל דבר אחר בסופו של דבר מרוב שאדם מדבר ומדבר ומדבר ומשתף ברשתות חברתיות תכנים ועל עצמו אפשר לגלות המון מידע עליו המון מידע שלאחר מכן אפשר לפרק את המידע ולהשתמש בו כנגדו זאת אומרת אם בן אדם פרסם באיזושהי רשת חברתית שהוא הולך היום סתם לדוגמה הוא, הוא כתב גם את הכתובת שלו ב רשת החברתית והוא כתב אה, ברשת החברתית שהוא הולך היום לנופש עם כל המשפחה מה יעשה אדם גנב? הוא יודע שהוא הולך עם כל המשפחה הוא יבוא לדירה שלו ויגנוב לו, אתה ראיתי? כל מה שיש בדירה ולכן אדם צריך לשמור על לשונו ולשמור על כמה שיותר פרטיות בכל הרשתות החברתיות כמובן אם זה לצורך עסקים אז אין שום בעיה אבל אם זה דברים שהם פרטיים ואישיים כל מידע קטן, יש איתו עניין, יש איתו בעיה. זה יכול גם לשמש את האדם לנגדו. מה זאת אומרת לנגדו? בואו ניקח לדוגמה סיסמאות, אה, אני אביא את הדוגמה הזאת בעוד מעט. אתם תראו. אה, מספר 7, אה, סליחה, מספר 6, אה, פריצות אבטחה באתרים. יש הרבה, יש הרבה אתרים שלא מבטחים כמו שצריך את האתרים שלהם, ויש הרבה, יש הרבה, יש בהם פרצות אבטחה. לא, לא ראינו פעם שבעלי אתרים, פשוט כל הפריצות אבטחה שיש, פשוט נגנבו מהם כל מספרי האשראי שהוקלדו בהם. ואז לפני מספר חודשים זה היה. ואז יש עם זה בעיה ובלאגן, וצריך לעשות זיכויים ולהחזיר, ולהוציא בכלל את הכרטיס האשראי, את המספר, להחליף אותו. יש עם זה בעיה. פתרון מעשי לזה, באופן כללי אם יש סמל של מפתח SSL, Socket Secure Liar, שזה שכבת אבטחה, אז אין שום בעיה, אבל גם פה יש בעיה כי יש הרבה דרכים גם לפרוץ את המצב הזה. מספר 7, מחשבים שנזרקים עם כונן הקשיח ללא שבירתו והריסתו. יש הרבה מחשבים שנזרקים, מחשבים ישנים, אתם רוצים לעשות שדרוג, אתם לוקחים את המחשב, זורקים את כל המחשב לפח, שמים אותו באיזה מקום אה, מתחת לבית, אפילו מטוב לב שאדם רוצה לקנות מחשב, אה, שלא יקנה אדם שאין לו כסף, אדם עני שאין לו כסף, הוא יכול לקחת את המחשב אליו, או אפילו למכור אותו ולקבל איזשהו כמה שקלים עליו. וגם אם אדם רוצה למכור את המחשב, לא אדם אחר, אלא אתם, צריך להשמיד את הכונן הקשיח ולהרוס אותו, או לבצע פירמוט מחיקה כמה שאתם יכולים למחוק את הקונן הקשיח. כמובן שפירמוט, גם אחרי פירמוט אפשר לשחזר את המידע. אם אתם רוצים להיות לגמרי בטוחים, פשוט שברו את הארדיס, תהרסו אותו, תקנו, מחשב, תקנו אה, אה, קונן קשיח בשבילו, חדש. אם אתם לא עד כדי כך חרדתיים, בוא נגיד ככה, אז אתם יכולים לפרמט את המחשב, למחוק פשוט את המחיצה של הקונן הקשיח, וזה הכל. כמובן שגם פה יש עניין כי אפשר לשחזר כל דבר כמעט, למעט מגנט של קונן קשיח שהוא פשוט הרוס לגמרי. גם שם אפשר להוסיף, למצוא פיסות מידע, אבל אם אתם שורפים את הקונן קשיח, אין ספק שאי אפשר למצוא פיסות מידע, גם, וכמובן לא שווה ל... לאדם, לא שווה לאדם לבדוק את הקונן הקשיח שלכם ולנסות לפרוץ אותו כי אני מאמין שבמשתמשים רגילים אין ספק שאין צורך בזה, אלא אם כן זה, אם אתם אה, ממשלה או דברים דומים. שלב 8, דיברתי איתכם מקודם על סיסמאות קלות לניחוש, שזה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 4, 6, 8 0, ABCD-EFG ואחד דומה, ואני עובר לסעיף 9, כמו שאמרתי קודם לכן, סיסמאות המורכבות משם פרטי ותאריך לידה. אנחנו בוחרים, אני רוצה להסביר לך משהו אחד, אנחנו בתור בני אדם, אנחנו מאוד רגשיים, אמוציונליים. מה זאת אומרת? אנחנו מרכיבים את הסיסמאות שלנו לסיסמאות רגשיות, רגשיים, רגשיות. מה זאת אומרת? אף אדם לא יכתוב סתם סיסמה שהוא לא יזכור. הוא יכתוב סיסמה לרוב, יש כאלה שלא, אבל לרוב, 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 זה יהיה. סיסמאות שמורכבות שמור... מדברים רגשיים. אחר כך אני אסביר לכם גם למה, למה אני אומר את זה. מה זה אומר סיסמאות מדברים רגשיים? זאת אומרת, שם פרטי, שם פרטי, שם משפחה. סיסמה שמורכבת, שם פרטי ושם משפחה. שם פרטי ותאריך לידה. שם משפחה ותאריך לידה. שם פרטי ושם משפחה. שם חתול, שם כלב, שם ילד, שם אבא, שם אימא, שם מאכל אהוב, וכדומה. שם חברה. וכדומה. למה אני מסביר לכם את זה? בגלל שאפרופו רשתות חברתיות ובכלל פורומים ובכל מקום אחר שאתם מפרסמים על עצמכם מידע, אפשר לקחת את כל המידע ולהרכיב ממנו פאזל שיוכל להשלים את הסיסמה של, ה... של החשבונות המשתמשים שלכם, בין אם זה מייל או כל דבר אחר. יש תוכנות שאפשר לתת, לשים שם את המידע, ושם התוכנה פשוט מערבלת את כל המידע ומנסה כל פעם, למשל א', 1, 2, 3, 4, 5, מנסה כל פעם ליצור קומבינציות אחרות עם כל מיני אה, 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 דברים כאלה ואחרים כדי לעלות על הסיסמה האמיתית. זה יכול להיות חשבון במייל, זה יכול להיות חשבון ברשת חברתית, זה יכול להיות חשבון של כל דבר אחר שיש עליו חוסר גישה, להאקרים כמובן. זהו, אני מקווה, בקטע של אבטחת מחשב, זהו, אני מקווה שתוכלו, הבנתם קצת איך זה עובד. אני תמיד אומר, אין מחשב שהוא מאובטח 100%. גם אם מחשב ששמתם עליו מנעול, כמו שאתם רואים בתמונות, תמיד יש תמונות שיש מחשב על המנעול באבטחת מידע, גם זה לא יעזור, כי מי שרוצה לקחת, ייקח. וגם שומר שישמור על המחשב לא יעזור, כי השומר גם יכול... למעול ולקחת את המחשב או להוציא מידע ממנו. בקיצור, אין אפשרות להגן על מחשב, 100%, אבל זה כמו הבית שלכם. אם תשימו סורגים, אז אתם יותר מוגנים. אם תשימו דלת מעץ לבית שלכם, במקום שהוא עם פשע, אתם לא מוגנים. אם תשימו דלת ברזל ועוד דלת אחת מהגנה ועוד סורגים ועוד... אה, איך קוראים לזה? לא איתור, האיתור הזה ש... זה שמצפצף מתי שאנחנו, יש לנו אנשים, אה, באים לגנוב, שארתי איך קוראים לזה? זה, אה, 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 אם תשימו את זה, כמה שיותר תאבטחו אתם, את הבית שלכם, ככה ייטב לכם ולא יגנבו מכם כסף, לצורך העניין. ככה במחשבים, אותו דבר. אם תשימו אנטי וירוס, שימו תוכנה שנגד firewall, eh, תמחקו קבצים זמניים וקוקיז ואל תיכנסו לאתרים מפוקפקים ותשמרו שהילדים eh, לא מקלידים, לא נכנסים לאתרים מפוקפקים או לא מורידים וירוסים ותשמרו על המחשב ועל האבטחה שלו ועל המידע שלכם ב-20 אלף מיליון מיליארד עיניים הכל יהיה בסדר, לא ייכנס לכם אפילו וירוס אחד ולא יהיה לכם בעיה אבל אם תזלזלו ותיכנסו לכל מיני אתרים מפוקפקים, לאתרי מורים, לאתרים אחרים שהם לא טובים, לכל מיני אתרים ולקישורים שאפילו חברים שולחים לכם שהם לא עצמם שלחו לכם אלא זה איזשהו וירוס שנשלח ברשת אז יש מזה בעיה. אז כמו שאתם רואים שלא רק מחשב שמחובר לרשת יכול להידבק בווירוסים אלא גם אדם יכול פשוט לבוא אליכם למחשב, לפרוץ לכם הביתה ולקחת... מקונן קשיח, מקונן סליחה, מקונן הבזק אה, חיצוני USB לדחוף למחשב ולהדביק את המחשב בווירוס אין להבטחה 100% אבל אפשר לעשות את ההשתדלות כמו שאתם עושים את ההשתדלות בבית שלכם לאבטח אותו אוקיי אז עכשיו אני אעבור על אבטחת מידע בחיי היומיום מה זה אבטחת מידע בחיי היומיום אבטחת מידע בחיי היומיום אני אתחיל מאחד אני אתן דוגמה מכתבים שמקבלים בדואר בנק, המכתבים, כאילו מהבנק, האשראי, אה, מה הפירוט שלה, עשינו האוכל, קנינו וזה, טלפון וכדומה. איך זה יכול, שאת, למשל אתם אומרים, אה, שיגנבו, שיגנוב, האדם אה, שרוצה אה, ללכת את לדואר שלכם, שיגנוב את הדואר, מה אכפת לכם? שיגנוב, מה, הוא רוצה לדעת מהאכלתי, מה אכלתי מהבוקר, מה קניתי אצל, אצל, אצל סופר X ווי Z, שייקח, שייהנה. מה, אם זה עושה לו את היום? יש עם זה בעיה. למה? הבעיה היחידה היא שברגע שכמו שהסברתי לכם קודם לכן, לא קשור למחשבים, ברגע שיש לגנב או לאדם שרוצה לפרוץ את המידע, לפרוץ אליכם לחיים הפרטיים, אני קורא לזה ככה, לכל מידע יש ערך. מה זאת אומרת? מכתב שמגיע לכם מהבנק. מה יש שם? מספר חשבון בנק, שם פרטי, שם משפחה ועוד כמה קשקושים. זה כבר מרכיב פאזל. אז את זה נשים בצד, אוקיי? כמובן גם את הכתובת יש, זה חשוב. אולי שם אישה, אני לא, לא יודע בדיוק, אבל יש גם את הספח של אשראי. אנחנו מקבלים את האשראי, את המכתב של האשראי, מה קנינו, מה אכלנו, מה שתינו, מה, מה, מה קנינו, איפה קנינו, איזה שוג שירותים קנינו. יש עם זה בעיה? כי רואים במעקב, פירוט, חודש אחרי חודש, מה קנינו, מה אכלנו. איפה אכלנו, מה עשינו, זה לא סתם. הרי אם אדם מסתכל על הרגלי הצריכה ועוקב אחריכם, הוא יכול לדעת מתי אתם בבית, מתי אתם לא בבית, מתי אתם מחוץ לבית, מתי אתם יושבים בבית קפה, אם יש לכם סדר יום קבוע, הוא יכול לדעת מה אתם עושים, איזה הרגלי צריכה יש לכם, ואז כמובן לעקוב אחריכם ולעשות כל מיני מעשים זדוניים. טלפון, גם שם יש בעיה. יש מספר טלפון שלכם. בקיצור, אה, לסיכומו של דבר, מכתבים בדואר או כל דבר אחר, יש עם זה עבירת, אה, סליחה, יש עם זה אה, בעיית אבטחת מידע. נכון שאין ברירה, מה נעשה? לא נקבל מכתבים, מה אתה רוצה? לא נקבל מכתבים? לא נדע מה, מה זה של האשראי שלנו? אה, מה קנינו? איך נדע אה, אם ל, להגיד אה, לחברת אשראי שנתלונן אם עשינו או לא עשינו? צריך לדעת. טלפון, מה לא נקבל ספח של חשבון טלפון? חשמל, גם אותו דבר, יש כל מיני וריאציות, מה לא נעשה? נכון, נעשה, אבל יש מזה בעיה? לכן שמו את המכתבים, את התיבה גם, אה, אה, עם מגן כזה, שאי אפשר, אה, רק עם מפתח אפשר לפתוח. אבל מה? מה, אי אפשר לשבור את התיבה? ולקחת את התוכן? את כל המידע? אפשר, הכל אפשר. השאלה אם שווה לאותו אדם לעשות את המעשה. מספר 2, זבל... זבל זה מקור אינפורמציה. בואו נלך לדוגמה למקום אה, שאתם... אה, בן אדם שרוצה לקחת ממכם את המידע. הוא לא חייב לקחת את הדברי דואר שלכם, הוא פשוט יכול ללכת, לחכות שתזרקו את הזבל. לקחת את השק שלכם, לשים ברכב או, ב בכל, או אפילו ללכת ברגל איתו, לבדוק ולברר מה הוא צריך ומה הוא לא, ולזרוק. אם הוא ראה שקניתם בננות, אתם אוהבים בננות, הוא יכול לרשום, קניתם בננות, אוהבים בננות. מה זה אומר? לא שאתם קופים, <laughs> אלא שאתם אוהבים בננות, שאתם הולכים לירקניה או לסופר וקונים בננות. אם קניתם בשר, הוא יכול לדעת שקניתם בשר. אם קיבלתם מכתב x, y, הוא יכול לדעת שקיבלתם מכתב. קיבלתם מכתב אשראי, קיבלתם מכתב דואר, קיבלתם מכתב מכל מיני מקומות, רשמתם לא רק מכתב, רשמתם דברים אישיים על ה... באיזה מחברת, זרקתם אותה, גם זה מידע. ומה זה אומר מידע? מידע זה כוח, יש לו ידע. עם הידע הוא יכול להשתמש כנגדכם. בכל צורה שהיא. זה שאנחנו תמימים זה לא אומר שהכל טוב, יפה וורוד, אבל יש עם זה בעיה. כל עוד שיש זבל, זה מקור אינפורמציה. יש עם זה בעיה? אפשר להימנע, לשרוף את הזבל, אבל כמה מכם, או מאיתנו, ישרפו באמת את הזבל, או את הניירות, או יגרסו, יקנו מהגרסה ויגדלו לגרוס, אבל דעו לכם שאתם חשופים. אין מה לעשות, זה העולם, ככל שהוא מתפתח יותר, ככה הסכנות אורבות יותר. שלב שלישי, זה שלב שאני מאוד אוהב כדי להזהיר אתכם. וכדי שתדעו איך להתנהל עם כל דבר ודבר שקורה לכם בחיים, אתם הולכים לסופרמרקט, או הולכים למזון מהיר. ואתם, אתם, את יודעים, אתם בלחץ כזה, ש... שתסיימו מהר מהר את, ה... את הקנייה. ורוצים כבר לשלם. מוציאים את הכרטיס, שמים אותו כבר על השולחן, ויאללה, תיקח כבר. לא, לא רוצים כבר להתחיל לשחק משחקים עם כל הזה. שמים אותו על השולחן, או בדלפק בסופר. תקחי ותעבירי שחררי אותי כמו שאומרים, <laughs> שחררי אותי מהר. אז אתם לוקחים את ה... אז שימים, את, אתם שמים את האשראי שלכם על הדלפק וממתינים שעד שהיא תיקח. מה קורה בזמן ההמתנה הזה, זה אין לדעת. מה קורה אם אדם יש לו זיכרון מצוין, כל מה שהוא צריך לזכור, את השמונה ספרות האחרונות. כי לרוב זה יהיה אי, ספרות שחוזרות על עצמם, כמובן בקומבינציות שונות. אבל צריך לדעת איך להתנהג גם עם האשראי. אם אתם רוצים לשים את האשראי, שימו אותו, אין בעיה, אבל תהפכו אותו. למה? שאנשים לא יראו את האשראי שלכם, את המספר. כמובן, ואת התוקף. ואם יש חתימה, אז בכלל לא יכול גם לראות את החתימה. שלב רביעי, זריקת ספרי אשראי ללא גניזתם של בעלי עסקים. יש עם זה בעיה. יש בעלי עסקים שפשוט זורקים. אני נתקלתי בזה, בזה הרבה מאוד פעמים. תדעו לכם, בעלי עסקים שלא מאבטחים את המידע כמו שצריך ולא גורסים את המידע כמו שצריך ובסוף היום, סליחה, לא בסוף היום בסוף הרבעון שמקבלים את הכספים, הם מה עושים? זורקים את הספרי האשראי שאתם חתומים עליהם לאיפה? לפח. לא גונזים, לא שורפים, שום דבר. הפקרות. יש עם זה בעיה? כי מה קורה עם אותו גנב מחכה בדיוק לאותו מקום? יש לו אולי איזה מאה אלף כרטיסי אשראי הוא יכול להשתמש בהם האשראי, החברה תשלם, לא תשלם, זה נזק. מתי שהוא זה, זה נזק. וזה נזק ש, שיש עם אותו בעיות. אז לכן צריך להיזהר מזה. זה מיועד באמת לחברות, לבעלי עסקים. לא לצרכנים פרטיים, כי צרכנים פרטיים, מה יכולים לעשות? הם קונים, לא לקחו הכי הרבה, חברת האשראי תזכה אותם. אבל מה קורה עם הכסף? בסופו של דבר הוא צריך לצאת. מי, יש, מי, מי, מי נדפק פה? חברת האשראי. לכן, בעלי עסקים יקרים, אם יש לכם... את הספחים תגנזו, תגרסו, סליחה לא תגנזו, ת... תשרפו, תגרסו אותם, תעשו כל מה שאתם יכולים לעשות כדי שאנשים שהם רעים לא ימצאו את הספחים האלה בפחי האשפה שאתם גורסים כי כבר קיבלתם את התשלום, כי זה לא רק אתם, זה גם הצרכנים וה... הלקוחות שלכם יהיו חשופים וזה חבל כי פעם באה הם פשוט לא יקנו ממכם. מספר חמש על ספר החתימה, החתימה כתוב מלוא מספר האשראי לעתים הוא נשאר במסעדות מזון מהיר מה זאת אומרת מספרי האשראי הם בספר שאתם חותמים עליו הוא נשאר מספר ומה קורה אנחנו הולכים לקנות פיצה לקנות בוגר לקנות שווארמה לקנות לא יודע מה לפעמים הספחים הללו נשארים, אולי, אני לא יודע אם אה, כולם אה, מלאים במספר, אבל כמה שאני יודע, כל המספר האשראי רשום שם. אולי יש כאלה חברות שכבר הספיקו לעשות אבטחת מידע למערכת שלהם, למחשוב, לקופות, אז זה בסדר, אבל יש הרבה מאוד מקומות שהמספרים של הספחים, אני לא יודע אם זה בדיוק רשום הכל, אבל מה שאני נתקלתי, רשום כל המספר. אה, על הספח של החתימה והבן אדם חותם וזה נשאר שם על הדלפק נשאר, כן מה בשבילך אדוני? אתה רוצה פיצה? אין בעיה, ניתן לך אבל זה נשאר שם אז מה קורה אם זה נשאר שם? אותו אחד יכול לקחת לא, לא, ולפעמים גם אני רואה במקומות של uh, מזון בהיר ששמים את זה ממש הקופאי שם את זה ממש ליד הדלפק כל הספחים אין לו כוח להתחיל כל פעם לברר ולשים לפתוח את המגע של הקופה ולסגור יום שישי, יום לחוץ. אז מה הוא עושה? לוקח, שם את כולם ליד הקופה, ואין בעיה. מה קורה אם מישהו לוקח את כולם ושם בכיס? הוא יכול לקנות מלא דברים ברשת האינטרנט ובכל מקום, להזמין מוצרים, הרבה דברים. לכן צריך להקפיד על זה הרבה מאוד פעמים כדי שלא יקרה מצב שהמידע יהיה חשוף לאנשים שהם רעים, שיכולים לעשות שימוש לא הוגן ורשע בדברים, במידע. וכמה שיותר לאבטח את המידע. כמו שהבנתם, זה לא רק קשור למחשבים, זה קשור גם לחיים שלנו. כמו שהסברתי לכם, עם רשתות חברתיות, שאנחנו כותבים שם דברים על עצמנו, כותבים דברים, ואפשר להרכיב את מכל זה פאזל. הפאזל הזה, יש איתו בעיה. לכן, אני מקווה שהפקתם את הלקחים מהמדריך הזה, סרטון אבטחת מידע. כמובן שיש עוד הרבה דברים באבטחת מידע שאני לא יכול להקיף את הכל כי זה ייקח לי שעות כמו קודים והצפנות ופריצות ואבטחה ואיך לפרוץ המטרה היא זה לא איך לפרוץ אלא איך להתגונן מפני פריצות וכדאי שתבינו את זה אני מקווה שנענתם מהמדריך המדריך אל תעשו שום שימוש לרעה במידע הזה כי אם תעשו, זה על אחריותכם, ותדעו שעבירת גניבת מידע ממחשבים, או לא ממחשבים, היא אותה עבירה בחוק, כמו של גניבה לכל דבר. זאת אומרת, מאסר, פיצוי כספי, אם אני לא טועה זה שלוש שנים מאסר ופיצוי כספי, ושאומר לכם להסתבך. תדאגו שאתם בסדר, שילדיכם בסדר, הילדים שלכם בסדר, שהמחשב שלכם הוא אובטח כמו שצריך. אם הוא לא מאובטח, תיכנסו לפורטל, תקראו, תראו איך מאבטחים את המחשב. כמובן שאי אפשר לדבר על אבטחה הרמטית, אבל אבטחה אה, מסוימת אפשר לעשות, בין אם זה הגבלת המשתמשים, הילדים, להגביל אותם איפה כן מותר ללחוץ או איפה לא מותר, בין אם לומר להם במילים, או כמובן בתוך התוכנות, יש תוכנות שאפשר אה, להטמיע בתוך המחשב, להתקין אותם והן מגבילות את המשתמש, יש הרבה תוכנות כאלו, כמה שיותר את ההשתדלות שלכם, שהמידע שלכם והפרטיות לא יהיו חשופים לעיני כל משום שאנשים רעים יכולים להשתמש בזה במידע כנגדכם. זהו, אני מקווה שנהנתם, אני הייתי ברק מפורטל טכני מחשבים, תוכלו למצוא הרבה מידע באתר פורטל mqpc.com, הרבה מאמרים כתבתי פה, חלק מהם קשורים למחשבים, חלק מאוד כלליים. וזהו, שיהיה לכם שבת שלום ומבורך לכם ולכל עם ישראל. תודה ולהתראות.